שלום לכל הילדים. שלום! אני רוצה להגיד שאני מאוד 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 שמח לבוא לפה. ברוך השם, עכשיו אתם כבר יותר גדולים, נכון? אז להיות כפיים לכל הילדים שכבר נהיו יותר גדולים. אני רוצה לספר לאבא ולאמא שלכם ולמי שיש פה גם אולי סבא וסבתא, שברוך השם מאוד מאוד נהניתי ללמוד איתכם במהלך השנה, והילדים למדו מאוד מאוד יפה והשתתפו מאוד מאוד יפה בשיעורים, ואני רוצה לברך את כל הילדים בעזרת השם שתצליחו בכל מה שתעשו. בעזרת השם, שתמיד אבא ואמא שלכם יהיו שמחים בכם, ותמיד אתם תהיו שמחים בהם, גם תגידו אמן. עכשיו, אתם יודעים, ילדים, שאני כהן. אתם יודעים מה כהנים עושים? כהנים מברכים ברכת כהנים. אז אפשר לברך אתכם? וידבר אדוני אל משה לאמור. דבר אל אהרון ואל בניו לאמור, כל תברכו את בני ישראל, אמור להם, יברכך אדוני וישמעך, יאר אדוני פניו אליך ויחונך, ישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. עכשיו ילדים, אתם יודעים שפעם אחת היה הרב צדיק מאוד מאוד מאוד, שכל פעם שהוא היה מגיע לבית הכנסת, אתם יודעים אם הוא רוצה להתפלל? עם המבוגרים או עם הילדים? אני לא שומע. עם המבוגרים או עם הילדים? מי אומר עם המבוגרים שיצביע? מי אומר עם הילדים שיצביע? הוא היה רוצה תמיד להתפלל רק עם הילדים. שאלו אותו למה. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר, בגלל שהילדים הם הכי צדיקים, הם לא עשו עדיין שום עבירות, יש להם רק מצוות, ולכן אני רוצה להתפלל איתם. ואתם יודעים, ילדים, הגננת יסמין סיפרה לי שהיה כמה ילדים שיצאו מהבית ולא מוצאים אותם, אז אתם רוצים ביחד שנעשה בשבילם תפילה? אז אני אגיד, הם נלדו לא מוצאים אותם, אז אני אגיד, ואתם תחזרו אחריי, אפשר גם ביחד עם ההורים כמובן. בוא נגיד דבר. שיר המעלות. שיר המעלות. ממעמקים. ממעמקים. קריאתך אדוני. קריאתך אדוני. אדוני שמע בקולי. אדוני שמע בקולי. תהיה לאוזניך קשובות. תהיה לאוזניך קשובות. לבטח אדוני. נכון, לכל חכמי. עם עוונות. עם עוונות. תשמע יא. תשמע יא. אדוני מי יעמוד. אדוני מי יעמוד. כי עמך סליחה. למען תברך. למען תברך. קיוויתי אדוני. קיוויתי אדוני. קיוותה נפשי. קיוותה נפשי. ולדברו אוכלתי. ולדברו אוכלתי. נפשי לאדוני. שומעים. שומעים לבוקר. שומעים לבוקר. שומעים לרגל. יחל ישראל. יחל ישראל. אל אדוני. עם אדוני. כי עם אדוני החסד. והוא לפני את ישראל מכל עבודתם, שהקדוש ברוך הוא להחזיר הבית הילדים שלא מוצאים אותם, ובעזרת השם שכל הילדים יגדלו ותהיה להם הצלחה, וחלק מהילדים בעזרת השם שניפגש בשנה הבאה להתראות בכל הילדים. השנה לכולם הייתה הפתעה, ואת הפתעה קיבלתי להוביל בשמחה. ולכל התחלה, גם זו הייתה מרובה בצדרי לידה, בכל השותפים בעשייה. קיבלתי לידיי פרחים וראשית צמחתם, עסקים בחום, אהבה, קבלה, מילה טובה, עידוד והכוונה. השתדלנו כולנו במהלך השנה לטוב על מאמינה בעצמם, באחרים ובבורא עולם. נתנו מקום לצמחה, דיברנו איתם, וזאת הבעתם להצלחות בריאה. ובעת הצורך לא להסס ולבקש עזרה.
והנה הגענו לסוף השנה. חלק מהילדים ימשיכו איתנו לשנה נוספת, חלק יעברו לפריחה, צליחה, גדילה וטיפוח בגנים אחרים. חלק מן הילדים אף יעלו לכיתת הבוגרים. בברכת דרך צליחה שלוחה לפרחים. אני מודה מקרב לב ראשית לצוות החינוך המסייע שליווה במשך השנה, שושי, מיכל, נאוה ואורלי. כמובן מציינת רונית נגר המפקחת, נאוה מהיחידה לגיל הרך, אפרת, סיגל, ציפי, ענת וניצן, נוצחים זכיתם לפגושם, ואת הבת שתמיד היה שם התייעצות, שיתוף ובמה שרק ניתן. את נאגן לכל אחד ואחת מהברכים שלימדו אותי המון במהלך השנה, אז תודה. שושי רצה. ואני מודה להם כיסמין שנתנה לי להגיד כמה מילים. גננת יסמין היקרה, הורים יקרים וחברותיי לעבודה, אימי הגיעה השנה לסיומה. למרות הדמעות שבעיניים, אני משתדלת לחייך. כבוד הוא לי, מרגש אותי להיות חלק משמעותי בדרך שלהם. בשביל בו הם פוסעים ולטפח את הדבר הכי יקר בחייכם. ולכן אני מברכת אתכם בבריאות, שמחה, אושר, ותזכו לראות נחת מהילדים באהבה שלכם. שנה ועד תמודות, יום שישי ועוד שבועיים, אנחנו נתחיל יציאה מסתרת, נתנסה יציאה.